ידיד ירושנו רבי רפאל חי, שאנחנו מכירים אותו מקטנותנו, ידיד גדול, אדם טוב. לכן אני פונה באופן אישי לכל אחד ואחד שומע קולי, לבוא לעזרת השם בגיבורים להציל את ידידנו רבי רפאל, אבא למשפחה מרובה, זקוק לעבור ניתוח השתלה בחוץ לארץ. 1,300,000 שקלים. לכן את החי אנוכי מבקש, כל אחד ואחד יעשה למעלה מכפי יכולתו. בעזרת השם, יהיה לכם ישועה גדולה ונעשה פדיון נפש. בזכות כל הצדיקים תעמוד לכם. אמן, כן יהיה רצון. ודאי שזו זכות גדולה, אמרתי נפש יחס מישראל, כי הוקים אוי למלא. וכל אלה שיעזרו, הרפואל חי במזל, שיוכל בעזר השם לעבור את הניתוח שהוא צריך לעבור, שבעזר השם כל התורמים יתברכו בשפע של בריאות, של נחת, של בית, של ליבודים, של מילים, כל מי שישליבו מתויבו ולברוכו. אני הראשון. ובעזר השם, מי שעזור לי יבורך בשמיים.